אז אני זוכר ברוך השם את הזוהר בשלוש מקומות שהזוהר כותב על פטירת רבי שמעון. אז פעם אחת זה זוהר ויחיד אף רשות ח', פעמיים זה זוהר האזינו, ובזוהר האזינו יש את החלק שנקרא הדרה זוטה, והדרה זוטה זה הדרוש שרבי שמעון אמר לחברים לפני שהוא נפטר לעולם, והוא פותח את הדרוש הזה, דלא אי לכיסוף, בכיסופה לאי אלמה, שאני לא יעלה בבושה לעולם הבא, אדם צריך להכין לו דרשה, זה מה שנקרא חלוקה דרבנן, שהוא ידרוש בבית דין של מעלה. אז רבי שמעון לפני שנפטר לבית עולמו אמר לחברים שבאו לקבל את פניו, יש עניין לראות פטירת צדיקים אי עמוד בית מסכת חגיגה, כי יראה צדיקים במותם, אומרת הגמרא, ומה רואה צדיקים במיטתם, בחייהם על אחת כמה וכמה. יש עניין להיות בשעה שהצדיק נפטר, להיות ליד המיטה, הוא גם מקבל תוספת רוחניות, ואז הוא יכול לברך אותך. זה הטעם למה יעקב מברך לפני שנפטר, משה מברך לפני שנפטר, כל הצדיקים לפני שנפטרים, רבן יוחנן מברך לפני שנפטר, רבי אליעזר הגדול, רבן יוחנן זה מסכת ברכות כ"ח עמוד ב', רבי אליעזר הגדול מסכת סנהדרין דף צדיק ח' עמוד א', רבי יהודה הנשיא דף ק"ד עמוד א' כתובות. אנחנו רואים שלפני שהם נפטרו הם מברכים, כי הם מקבלים תוספת על הרוחניות, ואז הם נהיים כל כך רוחניים. אלישע הנביא מקבל ברכה מאליהו לפני שאליהו מסתלק ממרכבות אש השמיימה, והוא קורא לו אבי אבי רכב ישראל ופרשה, ואז הוא מברך אותו, והיה ברוחך פי שתיים אליי. למה מברכים לפני שנפטרים? לפני שהצדיק נפטר הוא מקבל תוספת ברוחניות, ואז הוא מת. לפני שהוא נפטר יש לו תוספת רוחניות, הברכה עושה יותר רושם, שנאמר תוסף רוחם יגבעון ואז אל אפרם ישובון. זאת אומרת, לפני שאל אפרם ישובון הוא מקבל תוספת ברוחניות, ברכה שהוא נותן יש בה משמעות יותר, כוח, עוצמות יותר. ולפי זה, זה הטעם למה היו נוהגים ללכת לקבל צדיק, לקבל את הצדיקים לפני שהם נפטרים מהעולם. רבי שמעון פחד שהוא לא יעלה לעולם ההוא בכיסופה, בבושה, ולכן כל הצדיקים שבאו לקבל את פניו לפני שהוא נפטר עשה להם דרשה. זה קצת מזכיר לי להבדיל שאני לפני החופה שלי, אני התחתנתי בברוקלין, וברוך השם אנשים באו, היה מאוד מאוד נחמד וזה. עכשיו מה אתם מצפים ממני שאני אעשה לפני החופה? ילחץ לאנשים ויקח את הצ'קים וישים אותם בזה, מה אני אמור לעשות שם? לחייך חיוכים, תודה שבאתם, לא באתם, יש לי ראש לזה בכלל? אז באתי, ישבתי ליד הבופה שם, היה שם הבופה ברוך השם, הקפות, הקפה ראשונה כנגד אברהם אחוז בחסד, והינו עם אדוני אלוהינו עלינו מסד. אז ישבתי שם ליד הבופה, ישבתי עם איזה שלושה אנשים, התחלתי לדבר איתם דברי תורה, התחילו להתיישב עוד עשרה, התחילו, כל האורחים התיישבו, היה קהל, מה אני אגיד לכם, כמו פה, והתחלתי לתת להם דרשה על החופה, על הרמזים, על העניינים, על השכינה, על הכוס ששוברים, על הכל, התחלתי לתת להם דרשה, היו מבסוטים. ואז באו אנשים, אמרו, למה לא אמרתם שיש שיעור, היינו באים יותר מוקדם. התחילו אנשים לשבת וזה, עד שחמי גם התחיל לשבת, התיישב, מתעניין וזה, כולם התעניינו, המלצרים מסכנים עוד כבר הולכים ככה, שומעים את הדרשה, כולם, היה מאוד נחמד, עד שזה שמארגן את האירוע, הבעל האולם, הבעל אליי אומר לי, הרב, צריך להתחיל את החופה. אז באו אנשים, אמרו לו, צא מכאן, אתה מפריע לשיעור. אז אמרתי להם, רבותיי, אני שמח שאתם נהנים מהדרשה, אבל אני צריך להספיק גם להתחתן היום, כן? אז אולי נמשיך את זה פעם אחרת.